אני מצד אחד מדחיק את הרגשות שלי, מצד שני, ההגדרה העצמית שלי זה מה אני עברתי. זה לא מה שאני מרגיש את זה. כשאני מדבר על מה אנשים עברתי, אני לא מרגיש עכשיו את כל הרגשות האלה. הרגשות האלה מודחקות מבפנים, כמו שאדם מרגיש על מה הוא עבר, הוא לא עכשיו מעלה את כל... כשאני עכשיו מדברת עם ה... לא יודע מה, אני פוגש את מישהו, אני מספר לו, אתה יודע מה אני עברתי בחיים, עברתי את זה ואת זה ואת זה ואת זה, אבל זה לא אומר שעכשיו הצפתי את הרגשות האלה, הרגשות האלה הן מוכסנות טוב טוב בפנים באיזשהו חדר. אני רק כל הזיהוי העצמי שלי היא על הבעיה הזאת, ואז אני לאט ממשיכה לתחזק את זה, ממשיכה לחפש כל הזמן סימנים שיחזקו לי את מי שאני, מי אני, מי שעברתי את הדברים האלה. אז קודם כל להפסיק לדבר על זה החוצה, וב' עכשיו להתחיל לפתוח את החדרים האלה, להציף את הרגשות האלה ולשחרר אותם.